יברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שבראש ובראשון האחרון מבעל הדעת בין הולדת הבינה והחסם שבאך לאבותינו הקדושים וטהורים ברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות יזכו לאריכות ימים שפע ישועה ברכה שמחה ונחת וכן יהי רצון ונאמר אמן. ברשות רבותי היקרים הקהל הקדוש יאריך ימים ושנים וכן לכן בית ישראל שאיתנו בעזרת השם בכל מערכת בכל הרשתות יאריך ימים ושנים שנה טובה שנה שמחה שנה מבורכת שפע ישועה וברכה וגזירות טובות לכלל ישראל ואנו עמהם ובכללם אמן כן יהי רצון. השיעור היומי תו תפרש נון וו 1056 ממעלותיו של אברהם אבינו. למעשה זה המשך, היה שיעור מאוד מאוד יסודי במהות של אהבת השם, והביא דוגמה של אברהם אבינו שנקרא זרע אברהם אוהבי, שנקרא אוהבו ואהובו של מקום, והרב העריך למה. והיום ניתן בעריכות ביתר סט בעניינים אלו. וביתר סט ניתן לראות את האהבה ללא גבולות של אברהם אבינו להשם יתברך בניסיון העקדה. כשהשם יתברך אומר לאברהם, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. כמו שאמרו במדרש, רבי תנחומה, פרשת וירא כ"ב. תראו איזה לשון מבהילה. ויאמר קנה את בנך, אמר לי, איזה בן? אמר לי, את יחידך. אמר לו, זה יחיד לאמו, ישמעאל, וזה יחיד לאמו, יצחק. אמר לי, אשר אהבת, אמר לי, שניהם אני אוהב. האיש אדם שאוהב את הבן שלו? אמר לי, אשר אהבת, הרבה. אמר לי, וכי יש גבול במאיים? אמר לי, את יצחק. מיד וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. חלב הארץ חלק א' פרק א' ענף ב'. הבאנו דבריהם הקדשים במדרש, תבוא חובשה של חמור ויחבוש את חמורו. זה שאברהם הזדרז בהשכמה, הוא הכפיל את הגודל והמעלה של המצווה והשכר אלף אלפי ידות מאשר אם הם קיים את העקדה מבלי הזריזות שלו. גם תראו מה שכתבנו בזה בחלב הארץ חלק ב' פרק ה' במעלת המזדרז למצווה, שמעלת ההכנה למצווה והזריזות למצווה גדולה יותר מהמצווה בעצמה, והמעלות שאדם יכול לזכות על ידי ההכנה למצווה גדולות שבעתיים ואולי מאה ידות מאשר לא מזדרז למצווה. תראו, תחשוב כמה מזעזע זה עקדת יצחק, שאדם עוקד את הבן שלו, היחיד, הגדול, לפני השם, שהשם מצווה אותו, כמה שזה מזעזע, אומר, זה אפס קצהו, ליד הזריזות שהזדרז בהשכמה למצווה. הרי במה נפשך לקחה לו דרך שלושה ימים? והוא מבין שזה דרך של שלושה ימים. כאילו זה לא שהוא הזדרז בהשכמה, אז בשש בבוקר הוא עלה אותו למזבח. הוא הזדרז בהשכמה להכין את החמור, כדי שעוד שלושה ימים הוא יגיע לשם. אבל הזריזות הזאת מורה על אהבת השם בהגזמה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב אותי כל כך, אני אחזיר לך באלף ידות. מיד וישכם אברהם בבוקר ביחבוש את חמור. כמה עבדים, כמה שפחות היו לו לאותו צדיק. הוא בעצמו הלך ביחבוש את חמור ללמד זריזותו. ועל הזריזות הזאת הוא הוכפל השכר שלו ונקבע לדורות. לכן קובעים לדורות, ברוך אתה השם מגן אברהם. ולמרות כל הקושי הכרוך בדבר, בשל להיות יצחק בנו יחידו, מחמדו, נולד מישראל אחר עשרות שנים של ציפייה, הלבן מאה שנה עם הלד, עם שרה בת 90 שנה את הלד, בגיל 100 שנה נולד, גיל 90 לשרה, 100 לאברהם, זה הרבה. הורים שמחכים שנתיים, תראה כמה קשה להם. 8 שנים, 10 שנים, שם לא הרי, קשה מאוד. לחכות יותר, 90 שנה, קשה מאוד. היה גם בהיסטוריה בדורות האחרונים כמה כאלו. גם רבי ישראל מקושניץ, הוא גם ככה היה. הוא גם נולד גיל מבוגר. בעל שם טוב הקדוש, גם נולד להורים מבוגרים. בעל שם, אבא שלו רבי אליעזר בן 100. אותו דבר, אותו בחינה. רבי ישראל מקושניץ גם, אבא שלו היה ישיש. רבי שבתאי, כורך ספרים. שעליו הבטיח לו הקדוש ברוך הוא ביצחק, יקרא לך זרה. למרות הכל, אברהם אבינו לא שואל שאלות. אלא להפך, הוא משקיעים בזריזות, מוקדם, בבוקר, הוא חובש בעצמו את החמור, בקעצים, מוניח את יצחק אל הר המוריה בשביל לעקוד אותו. ואת הכל הוא עושה מתוך
אהבת השם, בתוך תחושה שכלום לא שלו, אפילו הילד שלו הוא של השם, לכן השם יעשה בו כל אשר יחפוץ. תראו איזה ביטול, איזה דרגה של ביטול, לא נתפס. מכאן גם תלמד מה הייתה עוצמת הביטול של אברהם אבינו, לא רק כלפי השם, אפילו כלפי הבריות. כפי שניתן לראות זאת, כששרה אמנו הייתה אומרת לו דבר, הוא היה שומע לה מיד, והתווכח את הכלל. כשביקשה ממנו שיקח את הגר, ותאמר שרי אל אברהם, הנה נעשרה אני עד עולם ילדת, בונה לשפחתי אולי בנה ממנה. למרות שאברהם אבינו, לא היה מעוניין בכלל, מצד היותה מזה רק נען, וכנען נקרא ארור, ארור כנען עבד עבדים אלה אחיו, מצד היותה שפחה של שרה, היא לא שחררה אותה בנתינתה לאברהם כמו ששוחררו בלהה וזלפה שניתנו ליעקב. יעקב גם היה לו אותו עניין, בלהה וזלפה, גם השפחות, אבל הם השתחררו, אז בנות חרורין. למרות הכל אברהם אבינו עשה הרצאה של שרה שמע וישמע אברהם לכל שרה. אחר זמן כשגר את אברהם ממנו התחיל לזלזל בשרה גברתה. שרה ממנו כעסה, מצאה מכך כעסה כעס גדול על אברהם, התחיל להטיח בו האשמות, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחכך וצרק ירדת והקל בעיניה, שפוט אדוני בני ובניך, אתה עוד תענש על הצער הזה שציירת אותי. אברהם שותק, לא עונה לשרה על טענותיה. איך ייתכן? לכאורה, את ביקשת, מה את רוצה? גם עשיתי מה שביקשת, גם הורדתי מכבודי, גם תצעקי, מה? למרות שאלה, אברהם הרבה מן להשיב, יכל לומר לה, אני לא רציתי אותה בכלל. את ביקשת מי לקחת אותך, יבאתי אותך, עשיתי את רצונך. גם היא הייתה טוענת, נכון, שביקשתי ממך לקחת אותה. אבל למה אתה נותן לה לזה, זלבי? למה אתה שומע ביזיוני ושותק? יוכל לענות לה, כי אני אפשרתי לה לזלזל בכבודך, חס ושלום, אחרי שהיא נכנסה להיריון, כשאתה עצמה לזלזל בך, אני השם שיערת, זה רצון השם. אבל אברהם לא ענה לדבר, דבר ולא חצי דבר, קיבל את הכל בענווה והכנעה גמורה, אמר לה, צודקת, אשתי יקרה, תעשי כתוב בעיניך. ממשרה אם נגרשה את הגר מהבית, לאחר רק שלאחר מכן במהלך והחזיר אותה בחזרה. זה אברהם אבינו. מאשים אותו מה שהוא לא עשה, והוא מצידו לוקח הכל בכלילות, ותמיד דן לקו זכות. תראה כמה שזה קשה לתרגם את זה לחיים שלנו. תבוא לאדם בטענה. דבר ראשון, ישחרר את זה ממנו. גם מה שהוא עשה, יתנער למה לא עשיתי. אנחנו אומרים, אם הם לא רואים בתפילה, לא כמו הקדוש ברוך הוא מלך בשר ודם, מלך עליון. שצא מלך בשר ודם, אם יכפור מול הדיין, ינצל, אבל אצל הקדוש ברוך הוא יכפור, הוא לא בא, הוא לא. וכן כאשר אצל רואה אבי מלך, גזלו מאברהם, את בעיר המים, חפרו עבדיו, אברהם אבינו לא סיפר כך לאבי מלך. כמו שהעיד על כך, אבי מלך בעצמו, כאשר בא לכרות את אברהם ברית, הוכיחו אברהם על כך, וידעתי אם יעשה את הדבר הזה, גם אתה לא הגעת לי, כאן אמרו חז"ל באבות, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו, מזרעו של אברהם אבינו. עין טובה, נפש שפה לה, ורוח נמוכה, ותלמידיו של אברהם אבינו. למה? שימו לב, שהוא לא אמר, מישהו פלפלן, מישהו עמקן, מישהו בעל סברה, בעל שכל, מישהו גאון, מישהו מבריק, מישהו כל מיני מעלות, לא. עין טובה, נפש פלה, רוח למוחה. ובזה אתה מודד זרע אברהם או משהו אחר. ולכאורה, אני אשאל את השאלה, למה להזכיר את שאר האבות, את משה רבנו, או שאר או אחד אחר מגדולי ישראל. כאמור אברהם אבינו, היה המושלם ביותר במידות הללו. זו הסיבה שמברכים את התינוק בברית מילה, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. להכניס את הילד מהרגע הראשון שנולד, למסלול של אברהם אבינו להיות ענוותן בשפל ברך. כמו שאמרו בגמרא, שלחו מאיתם, איזה הוא בן העולם הבא, שייף עיל, שייף נפיק. מה זה שייף? כופף. כופף נכנס, כופף יוצא. גריס בו הייתה תדירה, ולא מחזיק תיבותה לנפש שהוא כל הזמן. רץ במסלול על התורה בפשטות, בענווה והכנעה, בלי להתאפס לשום קטנות.
כמו אברהם אבינו, שמאחי אפר ואפר. זוהי מידתו של עם ישראל, להידבק מידת הביטול, לאין כלום, להכל של השם יתברך. כבר יש כאן יסוד מאוד מאוד עמוק. זה רמת ביטול שאדם סומך על הקדוש ברוך הוא, שכל מה שנעשה, גם איתו יתברך. לפעמים אתה רוצה לפגוש מישהו, וכבר פגשת אותו, תכננת 20 דברים לדבר איתו. וכשפגשת אותו, דיברת 3-4 דברים וזהו. נשכח לך. רק אתה אומר, אוי, חבל, לא דיברתי איתו על זה, לא זה, לא זה. מי שבאמת בא לאמונה, השם כיוון שלא צריך. אם השם רצה, הייתי מספיק בזה. ובשיא הפשטות. הכוח של הצדיקים שמשליחים את כל המחשבות שלהם, האירורים שלהם, הדיבורים שלהם, התנועות שלהם, הכל משליחים על השם יברך. והכל, ממילא זה מתנהל על ידו, על פיו. אבל זה מדרגה של ביטול מוחלט. מי שבמדרגה הזאת, פשיט הדבר פשוט שבפשוטים, שלבוא ידי חטא אפילו במחשבה. כי לא שייך בכלל, כל המהות שלו זה השם יברך. זה לעשות רצונו יתברך, לשמח את השם, לעשות נחת רוח לפניו. אין בזה שום אופציה אפילו, איזה צ'אנס של ללכת משהו נגד רצון השם חס ושלום. כל התנועה שלו, כל הגה שלו, כל זה ממש מהשם. האור הגנוז, אדם צריך לעבוד את השם יתברך בזרזות, להשכים מתפילה, להזדרז גם בעשיית המצוות כמה שניתן. אדם צריך להיות בטל להשם יתברך, כלומר להרגיש שאין לו כלום בעולם, אלא הכל של השם יתברך. ותראו כמה שהדבר הזה הוא יסוד גדול מאוד. ומכאן, נלמד גם אלינו, מסר גדול לחיים שלנו. כמה כוח יש לאדם שמושתת על הביטול, וסומך על השם בכל מאודו. משליך כל יבוא על השם יתברך, השם יזכה אותנו. להיות תמיד דבקים בו יתברך תדיר, מועיל ולהיט אתר פנוי מיני, זה בדיוק המקום והזמן.